מצוין. אז אנחנו במצווה בפרשה. הפעם אנחנו נראה קצת בעניין מצוות ערי מקלט. כתוב לנו ככה בפרשה: וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי אתם עוברים את הירדן ארץ הכנען, ויקריתם לכם ערים ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שם הרוצח מכה נפש בשגגה, והיו לכם הערים למקלט מגואל ולא ימות הרוצח עד עומדו לפני העדה למשפט. והערים אשר תתנו שש ערי מקלט תהיינה לכם, את שלוש הערים תתנו מעבר לירדן ואת שלוש הערים תתנו בארץ כנען, ערי מקלט תהיינה. לבני ישראל לגר ולתושב בתוכם תהיינה שש הערים האלה למקלט לנו שמה כל מכה נפש בשגה. למה לא מזיד? חייב מיטה. אוקיי. ואם משום מה אי אפשר לעשות לו דין מיטה, למה שלא ילך אולי גם? אז אנחנו נדון קצת בנושא של ערי מקלט, למה זה דווקא בשגגה, ומה עומד מאחורי הקלעים קצת. מה התועלת ללכת לעיר מקלט? מה אתם אומרים, מה התועלת? דבר ראשון, שמירה. שמירה עליו. שמו כן, הוא מקלט. נכון, זה הפשט. זה באמת גם הפשט הכי פשוט, נכון, שכתוב פה, אנחנו רואים, נכון, והיו לכם הערים למקלט מגואל ולא ימות הרוצח, עד עומדו לפני העדה למשפט. נכון? מצוין, אז הוא בורח לעיר מקלט. עכשיו, מתי פעם ראשונה ראינו גירוש, כניסה לאיזשהו, לא כניסה לעיר מקלט, אבל עונש שהוא בעצם גלות. קצת לפני, על רצח, רצח הראשון בתורה. קין. כתוב ככה, זאת אומרת, זה לא דבר זר בתורה שלנו. הן גירשת אותי היום, מעל פני האדמה ויפניך אסתר, והייתי נע ונד בארץ, והיה כל מוצאי יהרגני. אומר הרמב"ן, שיהיה נע ונד בה, והטעם שלא ינוח ליבו ולא ישקוט, לעמוד במקום אחד ממנה, אבל יגולה לעולם, כי עונש הרוצחים גלות. זאת אומרת, עוד לפני כל נושא העיר מקלט שאנחנו פוגשים בהמשך התורה, כבר אצל קין רואים שהתורה מדריכה שמשום מה, מה העונש של הרוצח? גלות. שיהיה נע ונד, שלא ינוח ליבו ולא ישקוט לעמוד במקום אחד. למה זה עונש? מה אתם אומרים? אין לו מנוחה. אין לו מנוחה. הוא צריך לראות על צריך כל הזמן לראות שלא בטעות הליסטים בדרך תוקפים אותו. אוקיי. למה זה העונש לרצח? למה לא משהו אחר? לשבת בכלא? דרך אגב, יש בתורה שלנו, אנחנו נראה את זה קצת בהמשך, יש לנו עונש כזה לשבת בכלא אצלנו בתורה? לא כל כך מוצאים את זה. זה העונש, זה הפתרון, זה התיקון אולי, אנחנו נצטרך לראות באמת. אז קודם כל אנחנו רואים שהדבר הזה לא זר בתורה שלנו. יש בתורה שלנו, זה לא התחדש רק פה, זה משהו קדום, וצריך להבין את עניינו. הסיבה הראשונה, כמו שאמרתם, להציל את הרוצח. והיו לכם מערים למקלט מגואל, ולא ימות הרוצח עד עומדו לפני העדה למשפט. וכך כתוב, הוא ינוס על אחת הערים האלה וחי, פן ירדוף גואל אדם אחרי הרצח, כי יחם לבבו, כן, מהבעירה, מהכעס. ואומר ספר החינוך לסיכום העניינים, ועוד יש תיקון העולם במצווה, שינצל עם זה מיד גואל אדם, לבל יהרגנו, הלא חמס בכפו. רגע, שהרי שוגג היה. רגע, זה מסביר לא סתם, לא? רק שלא ינצל. סליחה, רק שלא ייפגע, אלא שינצל. אומר ספר חינוך, לא, יש פה משהו נוסף. זה לא סתם שינצל. אין לו חמס בכפו. הוא לא אשם. הוא לא עשה משהו לא בסדר. שוגג היה. אז נכון, יש פה מדרגות של שוגג. אתם זוכרים קצת את הגמרות, מה המקרה שבסוף הגמר אומרת שזה בשוגג, שהוא חוטב עצים. כן, ואז נשאר לברזל. הברזל אף, והוא לא סתם.
הוא חטב עצים בכיוון שאנשים עוברים שם. וזה הטעות שלו. זה השוגג. אבל לפי הספר חינוך, הוא אין לו פה רצון, כוונת זדון, שום דבר. נטו טעות. אז אם האדם הזה ימות, זה לא מגיע לו. אין לו עוול בכפו. לגמרי שוגג. נכון? אבל עד שמבררים כמובן את השוגג, היה פה שגגה, לא היה פה שגגה, איזה סוג שגגה, אז בינתיים מה התורה יודעת? שהבן אדם הוא עכשיו פגיע, אז נותנים לו לרוץ לעיר מקלט. וואו, פתרון מעניין. הלאה. אומר השדל, שמעתם פעם השדל, פרשן מעניין מאזור איטליה וכו'. בואו תראו. הוא מסביר דבר מעניין. מאיפה? מאזור איטליה. הוא במשפחה של המערה? לוצאטו. זה, אני חושב, זה לא קרוב משפחה, אם אני לא טועה. אני לא בטוח בזה. איפה? יש לו ספר פירוש על התורה? כן. הוא היה ככה חוקר, היה... לפני כמה זמן? לפני 100, 150, כאילו לא לפני הרבה זמן, אני חושב. אולי 200, לא לפני הרבה זמן. ויש לו פירושים מעניינים. ופה הוא מביא פירוש, תראו. והנה בדורות הראשונים, בטרם יהיו העמים מסודרים תחת מלך ושרים ושופטים ושוטרים, היה הכל מה שנקרא כאוס, תאו ובואו, לא היה חוקה, משפט, סדרים, ממלכות, הייתה כל משפחה נוקמת נקמתה ממשפחה אחרת. והקרוב יותר לנהרג היה חייב לנקום מיתתו. זה היה הסדרים בעולם. אתם רואים מקומות שזה עוד נשמר הדבר הזה? ודאי. נוקמים נקמות, על ימין ועל שמאל. בדיוק. משפחות, אין חוק משפט. כל משפחה אחראית על הדם שלה. אם הדם נפגע, לא כובד, חס וחלילה איזה מי שהיא עשתה מעשה לא ראוי, נקמת דם כפשוטו. אם מישהו הרג מישהו, בטח. הוא יחשוש כל חייו שינקמו בו. יש יריעות בכפר, כנראה כך מספרים, אני ברוך השם לא שם, על ימין ועל שמאל. ויש מוות ויש פגיעות, ולצערי שומעים על זה הרבה, והבנתי שיותר ממה ששומעים, לא שומעים. הם שימרו כנראה את הדבר הזה ששדל כותב, שהיה קיים. כך היה לצערנו סדר העולם אז. והתורה. העמידה שופטים ושוטרים ונטלה נקמה מיד היחידים. הוציאה את הנקמה מידי היחידים. הוא מסר אותם לכל העדה. לא אדם אחד יבוא וינקום. מסרה את זה לכלל. אז מה היא עשתה? והנה כשהייתה הרציחה בזדון, ייתכן להשקיט את הגודל. כשמישהו רצח בטעות במזיד, אז ההוא שרוצה לנקום, אפשר להרגיע אותו. כי מה הוא יודע? שהוא ימות, הוא יקבל את עונשו, יטפלו בו כהוגן, כי יש הוכחות, יש ראיות. כי אמרו לו, הנח להם השופטים, אם יחקרו הדבר, אם בן מוות הוא ימיתו. אבל כשהייתה הריגה בשוגג, לא היה אפשר להשקיט את הגודל, את הגואל, סליחה, ולהכריחו לראות מי שהרג את אביו, יישאר ללא עונש. כי היה נראה לו וליודעיו כאילו אינו אוהב את אביו, מאחר שאינו נוקם את נקמתם, שומעים? אם יש שוגג, לא בטוח שיצליחו להאשים אותו. ואז זה שהוא יושב בצד, וחס וחלילה מדובר פה על מקרה שהאבא נרצח, איך זה ייראה בעיני כולם שהוא אוהב את אביו או לא אוהב את אביו? לא אוהב, זה היה נורמה. אם אתה אוהב מישהו, אתה נוקם את נקמת הדם שלו. והדעה הזאת אומר, השדה לא היה אפשר לעקור אותה בבת אחת. וראתה חוכמה אלוקית. איך נפתור? איך נעביר את העולם תהליך מהעניין הזה? שאם יהיה גואל אדם נענש מיתה, בנוקמו את קרובו הנהרג בשגגה, אם נעשה עונש כזה, איזה פתרון? גם מי שהורג, הגואל דם הורג את הרוצח, זה יעזור? שנאפשר להם להרוג אותם? שכל הגואלי אדם, ניתן להם אישור לרצוח. יפה, עדיין לא ימנעו כל הגואלים ולא רובם לעשות נקמה קרוביהם. סליחה, לא דייקתי מספיק. אם גואל אדם נענש מיתה, לא הסברתי מספיק נכון.
עם כל הגואלים שיקומו ויהרגו, נעניש את הגואלים, דין מוות. כמו שאולי ראוי, הרי הם הרגו בזדון. זה יפתור את הבעיה? לא. זה לא מספיק חזק. יפה, עדיין לא ימנעו כל הגואלים. התסיסה היא כל כך גדולה. ועל ידי זה פשוט ירבו הנהרגים ללא תועלת. וגם יגדל הצער והנזק במשפחה אחת. לא מספיק שאחד נהרג, נרצח, עכשיו גם הגואל מהמשפחה נרצח. או יענש. כי אחר שקרה לה המקרה הרע שנהרג אחד מאנשי בשגגה, עוד יהיה אחד מלין השמיטה שנקם נקמת אחיו, בזדון. גם איננו רחוק שבשעה שיהיה הגואל יוצא להיהרג, מה יקרה? יתקומם העם על השופטים וירבו קלקול באומה. זאת אומרת, זה יהיה עוד מוות, עוד קלקול, עוד חוסר חיים באומה. לפיכך, מה עשתה התורה? הניחה זכות לגואל לנקום מיתת קרובו. שחררה. אבל מה עשתה כנגד? קבעה מקום מקלט לנו שם הרוצח וליוכל הגואל לבוא שם ולהורגו. זאת אומרת, לקחה איזושהי תופעה שהייתה. והכניסה את זה לסדר אלוקי שיש בו תועלת. אם נהרוג את כל הגואלים, זה לא לצערנו מה? אם נה, לא יפתור. אבל דרך אגב, מותר אבל לגואל להרוג? כן. כן או לא? כן. אם הוא הרג, הוא פתור. אבל זה לכתחילה. זה באמת מורכב. ויש בדיונים, אם הוא כבר הגיע למקום עצמו, ודאי שאסור לו לעשות. אבל לכתחילה יש אפילו מי שאומר שיש לאו שהגואל ירדוף אחרי הרוצח. אמנם התורה כאילו מזדהה עם הכאב, עם הקושי, עם התסיסה. אבל היא לא באמת נחה דעתה עם הדבר. פשוט היא ידעה, לפי השדה לפחות, שאם אז גם נהרוג אותם, רק נרבה מיטה, אז יש לי פתרון. מה נעשה? ניתן מקום מקלט. יפה. זה כאילו לאזן את הפער בין יצר הנקמה. בדיוק. לבין בעצם העובדה שהוא חף מפשע. נכון. אז צריך למצוא משהו באמצע, לא להרבות מיטות בישראל. ניתן לו עיר מקלט, ואז הוא לא יכול לפגוע. יפה. סיבה נוספת שעומד מאחורי הרי המקלט. אומר ספר החינוך. ראוי למי שהרג, אפילו בשוגג, מכיוון שבא תקלה גדולה כזו לידו בסוף, בא תקלה עלו. בעצם זה באמת עונש. לא רק לשמור עליו, זה עונש. שיצטער עליה צער גלות, ששקול כמעט כצער מיטה. הכי קרוב למה שאולי היה ראוי שיקבל, אבל הוא שוגג, זה גלות. זה סוג של מיטה. ועוד מעט נחזור לדברי הרמב"ן, שנפרד האדם מאוהביו ומארץ מולדתו ושוכן כל ימיו עם זרים. מה אמר הרמב"ן? לא ינוח ליבו ולא ישקוט לעמוד במקום אחד. חס וחלילה אדם בשגגה הרג מישהו, האדם הזה נמצא עם משפחתו. האדם הזה נמצא בשקט, נח במקומו, או עכשיו הוא ניתקו אותו ממקומו והעלים אותו למקום אחר. אז להבדיל זה מה שעושים לך. אתה לא נשאר במקומך. למרות של עיר מקלט לכאורה, כן אפשר ללכת עם המשפחה המצומצמת הכי קרובה. ויש בזה עניין, נדבר על זה אחרי זה, שזה חלק מהשיקום. אבל הוא כן לא נמצא עם משפחתו המורחבת. גם האישה היא יכולה לבחור אם היא רוצה ללכת או לא. היא לא חייבת. מותר לו לקחת את הילדים ואת האישה? ככה הייתי כתוב, כן. זה חלק מה... נדבר על זה בהמשך, חלק מה... עוד סיבה, עוד טעם שיש בדבר. יש גם מי שאומרים שגם הרב שלו צריך, הוא יכול להגיד. הרב שלו, לא ראיתי את זה. אתה מדבר על כהן גדול או על לוויים? לא, הרב של, של הרוצח. של אוקיי, מעניין. אוקיי, מעניין, תראה לי מקור על זה, מעניין. אז יוצא מפה שזה באמת עונש, וזה עונש שלכאורה מתאים למעשה שנעשה. וכך מבינים עכשיו את הרמב"ן, מה שהוא אמר על קין, שהוא נע ונד, אין לו מקום משלו, לקח את המקום של מישהו אחר, לוקחים לך את מקומך. וזה צער גדול שדומה וקרוב למיטה. ממשיך ספר החינוך. אומר ככה, כי שבט לוי, מבחר השפטים, ונכון לעבודת השם. הרי מי גר בעיר מקלט? לוי. לוי.
ומפני גודל מעלתם וכושר פועלם וכן ערכם נבחרה ארצם לקלוט כל הורג נפש בשגגה. זאת אומרת, יש אפילו דיונים, דרך אגב, אין רק שש ערי מקלט. יש אפילו 48, אני חושב, ערי לוויים, וכולם הם יכולים להיות ערי מקלט. אבל השש מתוכם הם ערי מקלט שמחויבים לקלוט. בין ברצון, בין שלא ברצון. אבל עיר מקלט אחרת יכולה לדחות מישהו. בסדר? אבל הלוויים יש להם את עבודת השם, את העירת שמיים. ואולי תכפר עליו אדמתם המקודשת בקדושתם. סוג של כפרה. יש בכוח המקום והלוויים לכפר בשביל אותו איש. ועוד. כי ביותם אנשי לבב ידועים במעלת המידות וחוכמות נכבדות. ידוע לכל שלא יסתמו את הרוצח שינצל אליהם. מה הכוונה? לא יפגעו ולא רק, יסגרו את הדלתות. ולא יגעו בו אף כי יהרוג אפילו אחד מגואליהם או אוהביהם. אפילו הם בעצמם גואליהם. יפה מאוד. הם כל כך מבינים שהאדם הזה שגג. והוא כל כך מצטער, ותאמינו לי, הוא מכה על חטא יותר כנראה מי? כמובן, לא מדובר פה על שגגה שהיא חצי זדון, נכון? מדובר פה באמת חס וחלילה, כמו שאמרנו, אדם הקה בגרזן ומשום מה נשלף לו. הברזל מהגרזן וחס וחלילה פגע במישהו. לגמרי לגמרי שגגת אמת. נכון? אז הלוויים מרחמים, אפילו אם זה האוהב והקרוב שלהם. כמו שפוגשים לפעמים, לפעמים שומעים ככה, אולי מדי פעם, על אנשים שחס וחלילה קרה שגגה כזו, ושומעים את המשפחה שקרה להם האסון, מה אומרים? אתה לא אשם, אנחנו מחבקים אותך. זה מעשה של לוויים, מעשה של ערי מקלט. זה דבר גדול. יפה. ואז זה מתחבר למה שאמרנו, שלכאורה יש פה איזה גם תהליך אולי חינוכי, שהם נכנסים לערי הלוויים, לומדים מהלוויים, נכון? ולכן אולי הם הולכים למשפחה, שאין טעם להפריד אותו ממשפחתו. רוצים שהוא עכשיו יעבור תהליך של שיקום, הבראה. יפה. עכשיו אנחנו צריכים להבין חלק מהכפרה של השוגג. אז למה זה לא במזיד? אם אדם מזיד, שגם יתכפר, יעבור שיקום, נכון? ילמד מהלוויים. מה אתם אומרים? מזיד? כן. אם הוא עושה מזה במזיד, הוא חייב מיטה, בגלל שהוא חטא הרבה לגמרי. אוקיי. בואו תראו גמרא מעניינת. כתוב במסכת מכות כך, מעידים אנו באיש פלוני שהוא חייב גלות. זאת אומרת, יש עדים שמעידים שמישהו הרג בשוגג, כמו המקרה שלנו. הוא חייב גלות, לרוץ לעיר מקלט, ומה גילו? שהם זוממים. אז עכשיו הגמרא דנה, רגע, הם גרמו לאדם כזה עונש, אז אולי גם להם יהיה עונש עכשיו ללכת לעיר מקלט. אומר ריש לקיש, מנענה מילי, שלא הם חייבים גלות למרות שהם זממו דבר כזה, אמר ריש לקיש, דאמר כך, הוא ינוס על אחת הערים, הוא ולא זוממים. רק אותו רוצח בשגגה, ואם עשו נגדו משהו זומם, כן, עדות כזו, הם לא מקבלים את העונש שלו. כי כתוב, הוא ינוס, הוא ולא זוממים. רבי יוחנן אומר, רגע, יש לי אולי סברה. קל וחומר, ומה הוא שעשה מעשה בשוגג? והוא מה? כן גולה לעיר מקלט. אם עשה במזיד, אינו גולה, דווקא כי העונש הוא כשהוא עשה בשגגה, לא העונש, האפשרות ללכת לעיר מקלט, הוא רק אם זה בשגגה. אבל אם הוא במזיד, הוא לא גולה. הן שלא עשו מעשה. מה הם עשו בסך הכל? העידו. העידו, דיבור. זה קצת מלמד פה על יסודות, האם דיבור נחשב מעשה או לא נחשב מעשה. הן שלא עשו מעשה, אמנם עשו במזיד, אינו דין שלא יגלו. הם עשו מעשה, מעשה ממש פיזי. הוא עשה מעשה, סליחה, פיזי, נכון? ובמזיד אינו גולה. הם שלא עשו מעשה,
אז אמנם עשו במזיד, אבל אין... אין מעשה. מעשה. אומרת הגמרא, לא, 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 הפוך. אתה רוצה ללמוד ככה? היא הנותנת. הוא שעשה מעשה במה? במזיד, לא לי. בשגגה לכן הוא גולה. אך אם זה היה במזיד, לא ליגלי. למה? כי היחידה לא תהווה לי כפרה. מי שעושה מעשה במזיד זה כל כך חמור, הוא לא סתם לא גולה. כי אין לו אפשרות לתקן. זה לא יחפר עליו הדבר הזה. אין לו זכות שהדבר הזה אולי יחפר עליו אפילו. אנחנו מדברים פה על רוצח. לא... נכון, על רוצח בשגגה. לא כל, כל שאר היורות. נכון. הן שלא עשו מעשה, העדים הזוממים, נכון? ואף זה לא היה בשגגה, אלא במזיד. נמי לא ליגלו, כי הכי דלהה ולהו כפרה. נמי ליגלו, שמעתם? מי שעשה מעשה ממש, אז אם זה בשגגה גולה, אם זה במזיד, לא מגיע לו לנוס. אבל הם לא עשו מעשה. אולי מגיע להם. אז אולי מגיע להם למרות שזה מזיד. אלא מחברת כדי להירש לקיש. גזירת הכתוב. כי באמת בהיגיון, אם אתה רוצה להתבונן בהיגיון שבדבר, מכיוון שלא עשו מעשה, דווקא אם זה במזיד, היה נראה אולי ניתן להם לגלות. כדי לתקן. אבל מה מונח פה בפנים? אין למזיד כפרה. זאת אומרת, זה זכות. זו מתנה שהתורה נתנה לרוצח בשגגה לנוס לעיר מקלט. ועד כדי כך שלמזיד אין אפילו את הזכות הזו. אומר ספר החינוך, ועוד תועלת בדבר, משהו קצת יותר סביבתי, פסיכולוגי, רגשי גם. לבל יראו קרובי המכה את הרוצח לעיניהם תמיד במקום שנעשתה הרע, וכל התורה נועם, כן? דרכי הדרכי נועם. וכך גם הולך בכיוון הרמב״ם. אמנם היות רוצח בשגגה גולה, הוא להשקיט נפש גואל אדם. עד שלא יראה מי שבא התקלה הזאת על ידו. זאת אומרת, מה ספר החינוך? לבל יראו קרובי המכה את הרוצח לעיניהם תמיד. גם הוא אומר, שלא יראו כל הזמן מה? אתה רוצח. אתה רוצח, אז מה, אז כל... אומנם זה בשגגה, אבל אם זה עומד להם מול העיניים כל הזמן... משתגעים. הם משתגעים. נכון, כל הכבוד לאלה שמה אומרים? אתה לא אשם, אתה לא אשם, זה לא אשמתך, זה טעות אנוש, יכול לקרות לכל אחד. אבל עדיין, כשרואים את הבן אדם מולך כל היום, זה מאוד מאוד קשה. אומר כך גם הרמב״ם. ותלה... חזרתו במות האיש. זה, רגע, עד כאן נקודה. עד כאן הבנו את הסיבה הנוספת. עכשיו הרמב״ם גולש לדבר נוסף שאיתו רציתי לסכם איתכם את השיעור בדבר כל כך יפה. הרמב״ם עכשיו אומר, רגע, אז מתי הוא יכול לחזור הביתה? במה תלה כתוב את העניין? מות הכהן הגדול. מות הכהן הגדול. מה הקשר? א', מה הקשר? אז נראה איזה הסבר של הרמב״ם. ב', רגע. אולי זה לא פייר. יש אחד ייכנס לעיר מקלט, והכהן מתי נפטר? למחרת. יש אחד נכנס לקח 50 שנה. מה קורה פה? איפה ההיגיון? איפה ההוגנות? מה אתם אומרים? אז אם צריך לעבור איזה תהליך שם, למה הוא יום והוא 50 שנה? קשה קצת להאמין, נכון? אוקיי. אז אומר הרמב״ם קודם כל כיוון ראשון. תלה חזרתו במות האיש, אשר הוא הנכבד שבבני אדם ואהוב לכל ישראל. שבזה תנוח דעת הגואל. זה לא משנה אם הוא נפטר אחרי יום או אחרי 50 שנה. מוות של כהן גדול בישראל, וואו. זה צער וצרה כל כך גדולה. עד ש... אשר נהרג, שבזה תנוח דעת אלו גואל, אשר נהרג קרובו. למה? שזה עניין טבעי לאדם. כל מי שתקראו צרה, כשתבוא כן לזולתו כיוצא בה, או גדולה ממנה, ימצא נחמה בזה על מקראו. כן? הצער החדש משקיט את הצער הקודם. ואין במקרה מוות בני אדם אצלנו יותר גדול ממיתת כהן גדול. אתה יודע מה קורה כשאמת חס וחלילה, כן? נפטר. בשיבה טובה, 120 שנה, איזה צער זה לעם ישראל.
אז גואל אדם ינוח דעתו ולא יפריע לו עכשיו שהרוצח יצא עכשיו מהר מקלט. מעניין ההסבר הזה. מעניין. אבל עכשיו תראו, אני רוצה ללכת בכיוון נוסף. כתוב ככה בפרשת משפטים, מכה איש ומת מות יומת. זה דין של רוצח במזיד. ואשר לא צדה, וגם פה הגמרא לומדת, כן, מה זה המקרה, לא צדה, לא התכוון וכו', לא רצה בזה עם הגרזן וכו', והאלוקים עינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינו שם. נכון? זה לרוצח בשגגה. אומר רש"י במקום. והאלוקים עינה לידו. מה זה והאלוקים עינה לידו? פשט? שומר עליו, דואג לו, דואג לאיזשהו, אז תראו איך הרש"י דורש את זה, לא הפירוש הראשון והשני שלו, אם אני לא טועה, זה הפירוש השלישי. במה כתוב מדבר? אתה חושב, הפשט, ישמור עליו, וכאילו לא יקבל את עונשו, נכון? או משהו כזה. לא יקבל את עונשו. לא ייפגע. בסדר? במה כתוב מדבר? בשני בני אדם, אחד הרג שוגג ואחד הרג מזיד. ומה קרה? לא היו עדים בדבר שהעידו. זאת אומרת, יכול לקרות. זאת רש"י אולי או מוציא מפשוטו או קובע שזה הפשט. האלוקים, לכן אני פלט לי שאמרתי, הקדוש ברוך הוא יכול לקרות שהוא לא מקבל את עונשו. מה התכוונתי? גם לרוצח בשגגה יכול לקרות שהוא לא ינוס לעיר מקלט. איך? לא היו עדים בדבר שיעידו. זה לא נהרג, וזה לא... וגלה. והקדוש ברוך הוא מה עושה? מזמנם לפונדק אחד, זאת אומרת, האלוקים עינה לידו לכאורה, אלוקים גם דואג שגם הרוצח בשגגה יקבל את העונש. איך? זה שהרג במזיד יושב תחת הסולם, וזה שהרג שוגג עולה בסולם, בטעות נופל עליו, נהרג על זה שהרג במזיד והורגו, ועדים מעידים עליו, ומחייבים אותו לגלות, נמצא זה שהרג בשוגג עולה, וזה שהרג במזיד נהרג. זה יסוד בהלכות משפטים של התורה שלנו. זה כמו גם בממון. יש מקרים שהוא לקח ממון, ויש מדרשי חזה שמתארים, ההוא היה מתחת לעץ, והגיע שודדים, ולקחו את הכסף, וההוא חזר, מצא שם עני אחר, וחשב שזה הוא, והכה אותו, ואז רואים שבגלגול הקודם קרה בדיוק הפוך, וזה העונש. התורה שלנו נותנת לפעמים תהליכים של תיקון, שיש בהם היגיון. ולפעמים גם יש צדדים בהם שלא תמיד אנחנו מבינים מספיק את ההיגיון. אבל מאחורי הקלעים, הקדוש ברוך הוא יודע לסובב בעולם שהעונשים שאנשים יקבלו, הם יהיו בדיוק תואמים למה שהאדם צריך לקבל ולעבור. ולכן, אם הכהן גדול נפטר אחרי יום, הקדוש ברוך הוא יודע שזה מה שהיה צריך להיות בשביל אותו, רוצח בשגגה. ואם ההוא זה קרה אחרי 50 שנה, זה מה שהיה צריך לקרות בדיוק לאותו, אף אם זה קצת מעבר להיגיון שלנו, כי אנחנו לא שולטים בהשגחה האלוקית. וכך זה קצת רמוז גם פה. שהקדוש ברוך הוא יביא לאדם את עונשו בצורה המיטבית והמרבית. ויבוא אדם, רגע, אין עדים, אז הוא לא גולה, לא פר. אל תדאג לקדוש ברוך הוא. יש איזו סיבה למה לאותו אדם היה צריך להיות בלי עדים, והוא צריך עכשיו לקבל את העונש שלו בצורה כזאת, שעלה על הסולם ו... אבל צריך עדיין ללכת על פי חוקי התורה באופן נקי ומדויק. גם אם כלפי החוץ לפעמים נראה שאולי מישהו, ויתרו לו. יכול להיות שיבוא האדם ויגיד, מה זה, זה לא בסדר? מה רוצח בשגגה הולך לעיר המקלט? לא מגיע לו. נכון? שישב בכלא. עכשיו תראו מה אומר רש"ר הירש של זה. עונשי המאסר על כל אובדן התקווה, אתה יוצא, נכנס לכלא, יש לאדם תקווה? יש אפשרות לתקן? כן. יכול לצאת. אבל הוא עובר שם איזה תהליך שיקום?
והשחטת המוסר אחורי חומות בית הכלא. על כל היגון והנחה שמביאים על אשתו ועל טפו של האסיר, אין להם מקום בתורת השם. הדרך תיקון. אז עכשיו צריך לדון באיזה דברים מדובר וכולי, נכון? אבל יש, הוא אומר, יש הרבה דברים שלא רק שהדבר הזה אינו מתקן את החטאים, ולא משקם את האנשים, ולא מונע מקרים אחרים כאלה שיקרו, הם רק מעצימים את הפשע. אנשים שהם לא עבריינים כאלה גדולים, נכנסים לכלא, והופכים להיות עבריינים גדולים. רואים לצערנו קצת בחוש, אני לא איזה מומחה בעניין, אני קצת קראתי בשביל גם השיעור, הנושא הזה של בתי כלא לא באמת ממגר פשיעה, ולא גם באמת מתקן את הפשיעה. זה קצת עושה הפוך, קצת מקבע את המציאות, ואולי אפילו מדרדר אותו לפעמים. אז נכון, אני לא עכשיו יכול לומר, צריך לבטל את כל בתי הכלא, אבל רואים שהתורה נותנת איזו אופציה מעניינת. אולי יש עונשים היום, שאולי צריך לבנות איזשהו, לא יודע, איזה כפר כזה, שמשפחות עוברות לשם, אנשים שיעשו טעויות כאלה וכו', ובמקום להכניס אותם לכלא, להפוך אותם לפושעים. לתת להם לשקם, לעבור תהליך שיקום על מה שהם עברו ועשו בטעות. לתת להם כלים. לתת להם כלים, להשתקם מזה. אבל כשאתה שם אותם עם חבורה של זה, ומנתק אותם מהמשפחה שלהם, אולי זה לא מגיע. כן, כן. להבדיל אלף אלפי הבדלות. בסדר? אדם נסע באוטו, שמר על כל חוקי התנועה, נסע בצורה בטיחותית, נכונה, ומישהו באמת התפרץ לו לתוך הכביש. אני לא יודע מה העונש על זה בכללי מדינת ישראל, אבל לו יצויר, נגיד, שהעונש על זה הוא עכשיו הריגה שלא בזדון, איזושהי הגדרה כזאת, אני יודע מה, בתמימות. ויש איזה עונש מאסר של לא יודע מה. זה באמת מה שיתקן את הבן אדם? אתם אומרים, יושב שנתיים, לא יודע, שנתיים בכלא עם כל מיני פושעים שאחרי לא יודע עם מה הוא התמודד שם בכלא, זה נראה לנו תיקון לאדם? מגיע לו? זה הסביבה שיעזור לו לעבור חוויה מתקנת לכל מה שהוא עבר? אתם מבינים את הקיצוניות לפה ולפה? זה נורא בעיון. אז לכן אומר הרשע הריש, עונשי המאסר על כל אובדן התקווה והשחטת המוסר אחורי חומות בית הכלא, על כל היגון וההנחה שמביאים על אשתו ועל טפו של האסיר, אין להם מקום בתורת השם. לא יכירו מקומו בתחום ממלכת התורה. אין בו במשפט התורה אלא מעצר וחקירה, וגם זה לתקופה קצרה בלבד. זו באמת שאלה. אז מה עושים היום? שאנחנו יודעים שהיום אין הרי מקלט, ובאמת מה עושים מישהו שנהרג במזיד, אולי לא מגיע באמת עונש כזה, גלות לתוך בית כלא. אבל מה עושים כל הנושאים של שגגה? שגגת אמת. ועוד פעולות פליליות. אדם, אני יודע, אין לי דוגמה, אני לא יודע, דברים שבממון. אני יודע מה? שהוא, לא יודע, העלים מס. זו פשיעה גדולה מאוד, נכון? אבל אני יושב 8 שנים בכלא. זה צורת התיקון של החברה? זה יתקן את הבן אדם? לא יודע. צריך לחשוב על זה. צריך לחשוב על זה, אז אני לא נותן פה איזה משהו מוגמר, כן? אבל ראינו את המהות שמראה שערי המקלט הוא איזשהו פתרון אלוקי. שאדם יגלה לאיזשהו מקום, ודאי יחווה עונש, יחווה ניתוק, יחווה צער, שכן, מגיע לו. ויעבור גם תהליך של שיקום, נכון? ויש פה איזו הנהגה אלוקית מיוחדת שמביאה לזה. תנוע חזקים וברוכים.